יושבת ראש מרץ חברת הכנסת זהבה גלאון, והיא ללא ספק הפוליטיקאית המושמצת והמאוימת ביותר בדרך כלל בימים האלה במיוחד. שלום לך זהבה גלאון. שלום רינה. יש אומרים שאת השתולה של כל השנה. אני אפילו לא חושבת שזה מצחיק שהגענו לדיון הזה שאנחנו מדברים כאן על שתולים ועל בוגדים. אני מודעת שזה נכון, אני חשה את זה על בשרי באופן אישי. יום יום, ברשתות, רק בבוקר הופצצתי בוואטסאפים על ידי לפמיליה, נעצות, קללות, איומים. אני עוברת הכל. את מתלוננת אצל קצין הכנסת? בחלק מהמקרים כשזה ממש הסתה לרצח וקריאה לרצח ולוותר את הגופה שלי ולהרוג אותי כי אני בוגדת, אז אני מתלוננת. את יודעת, לפעמים כבר אי אפשר להכיל את הבגידות האלה. את ראיתי, את פתחת את התוכנית שלך, ראיתי את התמונה שלי ליד היטלר, ואני עם כן, שפה. כן, בואו נראה את זה באמת. אני רוצה שאנחנו נראה חלק מהדברים שכותבים עלייך בפייסבוק גם. אולי אפשר לראות את הדברים כדי שנתרשם. זה דבר אחד ש... שראינו, וגם טקסטים מאוד קשים. כן. את יודעת, רינה, כשאני רואה את התמונה הזאת, ואני חושבת על אמא שלי, שהיא ניצולת שואה, אני חושבת שהיא הייתה מתהפכת בקבר. לחשוב שהגענו לימים האלה, שאני עם תמונה עם היטלר לידי, בגלל שאני אומרת את מה שאני חושבת. אני לא יאיר לפיד או יצחק הרצוג, שעושים סקרים כדי לדעת מה הם חושבים. אני לא מאלה שיוצאים בבוקר החוצה, מרטיבת האצבע, בודקת לאן נושבת הרוח והולכת אחרי לך הרוח. אני אומרת את האמת שלי. תכף נגיע לזה, אבל אני רואה שאת רואה דברים כאלה. זה מעליב? זה פוגע? זה... כן. זה מפחיד. זה הרבה דברים, רינה. קודם כל זה מעליב, וזה פוגע. בעיקר למשפחה שלי, לצוות שסביבי, ואני חושבת שהבריונות והאלימות והצל וכל אותם בריונים אלימים ונחותים, זה מעליב אותי כי הם לא היו עושים את זה לולא הם היו מקבלים גיבוי מהשלטון, לולא היו מרגישים. אני חושבת שזה פעם ראשונה מאז שאני מכירה אותך כפוליטיקאית שאני רואה איזה לחלוחית בעיניים שלך. אני מודה שאף פעם קודם כל הימים הקשים וכל הרעונות הקשים שהיית בהם. תראי, אני... נלחמת בטירוף ביום יום, אני לא נותנת לזה להשפיע עליי, ואני לא יכולה להגיד לך שהלילות לא קשים, אבל אני מתעוררת רינה, ואני נחושה להמשיך כל יום מחדש, לא ירפו את ידיי, לא ישפיעו עליי, יש לי מחנה שאני מובילה, יש לי סיעה בכנסת שמאוימת לא פחות ממני, אנחנו לא מתכוונים להרים ידיי. אבל אני רוצה לפני שתמשיך בשיחה לראות עוד בכל זאת כמה דברים שנכתבים עלייך ברשת, ואנחנו... כן, גלון, את צריכה כדור בראש, דין בוגד, כיתת יורים, ביום שאת תקבלי כדור אני אעשה על האש ואחגוג עם תמונה שלך כשאת מתה, ויש עוד כאלה. שמאלנית מגילה, תתביישי לך, פשוט את בושה לישראל, ביום שאני אראה אותך אני פשוט אשרוף אותך, היא השמאלנית מצריכה, אמן, תמותי. ועוד, שתקבלי סרטן ושאבא שלך וזה, אני מבינה, וזה רק ממש ראינו. ואגב, אני רוצה לראות עוד משהו, שזה מישהו שממש מנהל נגדך קמפיין, אפשר להחזיר את זה, זה הצל, והוא בשמו, ואותו אנחנו חושפים כי הוא מוכר. אחרי שעברנו 50,000 לייקים ו-15,000 שיתופים, תוך פחות משעתיים, הנה תמונות ראשונות של זהבה מקבלת אזרחות כבוד פלסטינית, וכמו שאתם רואים, יש עוד מקום על הבמה לידה. מי לדעתכם צריך? כן, הוא מנהל סוג של קמפיין מתגלגל ברשת נגדם. תראי, אני רוצה להגיד משהו גם על הצל, אבל על כל הבריונים, כל הבריונים הנחותים והאלימים דוגמת הצל. דבר כזה לא היה קורה בשלטון שיש לו בלמים, בשלטון שמרסן את עצמו. אבל מה הפלא? שכשראש הממשלה מדבר על 20% מאזרחי המדינה ואומר הערבים נורים לקלפיות, וכשיש כאן הסתה נגד הערבים ונגד השמאל, אז בריונים נחותים כאלה חשים שיש להם גיבוי. ואנחנו כבר ראינו, רינה, איך מילים הפכו לאצבע להדק. זה לא צחוק. אבל את יודעת, גם השמאל לא תמן ידו בצלחת, וראינו גם את הדבר הזה שהם עשו לאילנה דיין. אני חושבת שזה חמור מאוד. וגם אני לא רוצה שנדבר השמאל. מה זאת אומרת השמאל? כשיש אדם... אנחנו מדברים על הימין, אז אנחנו מדברים על השמאל. לא, אנחנו לא מדברים על הימין. הימין היום בשלטון. הימין היום מסית. זה דבר חמור ביותר, התמונה הזאת. זה דבר שאני לא נותנת גיבוי. אבל שיש מישהו אחד בשמאל שעושה מעשה כזה, אי אפשר להגיד כל השמאל. לא, אבל אתם, כי כשאילנה דיין הביאה את התחקיר שלה, אתם איכשהו נחרדתם שמישהו מעביר לכם ביקורת. לא באמת קיבלתם את הביקורת. לא באמת אמרתם באופן חד משמעי, אנחנו
פוסלים את הדבר הזה מילד. אני ממש לא מקבלת את זה, רינה. אני לא מוכנה שכשיש תחקיר של אילנה דיין, כזה או אחר, שמישהו מתרברב, מישהו שמתרברב כמו עזרא נאווי, שאני הוקעתי את זה בצורה ברורה, ואני גם לא רוצה לעמוד באיזה רף שפרמטרים שיגידו לי, את צריכה לגנות ככה או לגנות ככה, זה לא כל השמאל. כשעזרא נאווי אומר משהו, זה לא כל השמאל. ואפשר היה להגיד, עושים כתבה על אדם כזה או אחר, שולי במידה כזו או אחרת, אז זה לא כל השמאל. ואני רוצה להגיד עוד משהו אחד שאולי כדאי להבהיר, גם כשאני רואה את כל הכללות והאיומים האלה, אני גם מקבלת תמיכה אפילו מאנשי ימין, שפשוט מזדעזעים כבר תיאת שזה עובר כל גול. אני רוצה להבהיר בצורה שאינה משתמעת לשני פנים, אין סימטריה לכל אלה במחנה שמנסים לייצר סימטריה, בין ימין, הוא ימין קיצוני ומרץ והשמאל, בינתיים רוצחים אידיאולוגים צמחו בערוגה של הימין, שרפו בדומה ובתי ספר, זה בימין, זה לא בשמאל, רינה. אני רוצה לעבור איתך לעניין אחר. את היום מעל דוכן הכנסת, השבוע מעל דוכן הכנסת, תקפת בחריפות את יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג, ואת יודעת, אני מתבונן מן הצד אומר, איזה מחנה נפסד זה המחנה מרכז-שמאל? גם לא מצליח לייצר הנהגה, גם לא מצליח להתאחד סביב מנהיג, גם כל הזמן עסוק בלכסח אחד את השני. כאילו, איך אתם יכולים לצפות שהציבור ייתן בכם את אמונו? קודם כל, אני מצפה שהציבור ייתן את אמונו במחנה המרכז-ימין. ונכון, נדרשת למחנה הזה מנהיגות הרבה יותר מוצלחת ממי שעומד היום בראש האופוזיציה. יצחק הרצוג מבקש להתחפש לראש הממשלה נתניהו לביבי, כי הוא מתחרה ביאיר לפיד, ושוכח... אז הרצוג הוא הבעיה ושוכח... שלך? לא, הרצוג הוא לא הבעיה שלי. הבעיה שלי זה ראש הממשלה. הבעיה שלי זה הממשלה. אני בדברים שלי בכנסת אמרתי שהכנסת הזאת צריכה להתפזר הן בגלל הקואליציה והן בגלל האופוזיציה. היום האופוזיציה היא קריקטורה של אופוזיציה. יושב ראש האופוזיציה הרצוג, שהוא אומר שאין סיכוי לפתרון שתי המדינות, הוא נשמע כמו ביבי. כן, גם ביבי אומר, גם ביבי אומר את זה, אז מה ההבדל? אנשים רוצים תקווה בימים האלה, רינה. אנשים רוצים שתהיה כאן מנהיגות מתייצבת. אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך לגבי אנשים באמת. את שעומדת בראש מפלגת השמאל, את לא מצליחה באמת להגיע אל הציבור. הציבור לא מצליח לתקשר איתכם, אתם מנוכרים לו. הוא לא מתחבר אליכם, הוא לא מתחבר למסרים שלכם. הוא לא נותן לכם את הקול שלו. רינה, מה, א', יכול להיות, אז מה זה רלוונטי? אני לא מסכימה עם זה, אבל מה זה רלוונטי? את לא מסכימה עם זה? לא. תסתכלי איפה אתם. אני אגיד לך למה. מה שרלוונטי, אם אני מרגישה שהציבור שאני מייצגת אומר את הדברים הנכונים, ואני אמשיך להגיד את הדברים שלי גם אם אני אשאר לבד, גם אם אני אשאר עם מנדט אחד, אם אני אשאר בלי כלום. אבל את לא מצליחה לשכנע. אבל אני לא מסכימה. אולי אתם צריכים לבדוק את עצמכם. אני חושבת... איפה אתם מפספסים את הציבור הישראלי? אולי אתם מתנסים, אולי אתם לא מצליחים לתקשר. אני חושבת שזו אמירה הכי קלה. אתם מתנסים, אתם מנוכרים. מה שקורה כאן, צריך להבין מה קורה כאן. יש כאן כישלון גדול של ממשלת נתניהו, גם בתחום החברתי-כלכלי, וגם בחוסר יכולת לתת מענה לטרור. מה עושה נתניהו? הוא עושה מה שנקרא הסחת דעת, הוא מסית, הוא שונא, הוא זורע שנאה ופירוד. זאת לא עונה לשאלה. לא, אני עונה לשאלה. את מדברת על הקשר שלך עם הציבור, אז אני אומרת, את עונה לי על נתניהו. אז ברגע, אני אגיד לך למה אני עונה לך על נתניהו. כי ברגע שנתניהו משתמש בכוח שלו בשלטון להסית, אז הציבור אומר, רגע, נתניהו מפחיד אותם, אז הציבור אומר, רגע, אנחנו, מה אנחנו עושים? איך אנחנו מתמודדים עם המציאות החדשה? ונכון, מי שלא בשלטון, הרבה יותר קשה לו. אני לא מקבלת את זה שאנחנו מנוכרים. אני כן מקבלת שאנחנו אומרים משהו שהוא אולי הוא קשה, ואני אומרת אתו בצורה ברורה, אבל לעתים זה לא פופולרי. אני חושבת שאי אפשר להפריד בין המצב המדיני או בין היעדר תקווה מדינית והסדר מדיני ולהמשך הכיבוש, לסיטואציה שאנחנו עדים בה, לה כרגע של סתימת פיות ורדיפה. ואנחנו אומרים את זה, ואנחנו אומרים את הקשר הברור הזה. וזה קשה, כי יש כאן מציאות של טרור, ואין לה מענה, ואי אפשר להמשיך לנצח עם שלם שחי תחת כיבוש. כשאנחנו אומרים את זה, זה לא פופולרי, כשיש כאן מציאות כזאת. אני רוצה לחזור להתחלה, כשאת מקבלת כאלה איומים, יש לך מחשבה שנייה, אולי את צריכה לחשוב פעמיים, אולי בני המשפחה שלך אומרים לך, תחשבי פעמיים, בכל זאת זה לא נעים לחיות ככה. קודם כל זה מאוד לא נעים לחיות ככה, ויש לי הרבה מחשבות, אבל המחשבות שהכי, הייתי אומרת, מנחות אותי, זה המחשבות של אני לא מרימה ידיים, זה לא מרפא את ידיי, אין לי את הפריבילגיה לעצור, אין לי את הפריבילגיה הזאת לחשוב שהם ינצחו, גם אם היום אנחנו נחשבים מיעוט. אני לא חושבת, אני חושבת שיש רוב בציבור שתומך בעמדות שלנו לפשרה. כרגע זה קשה, אז מה זה אומר, שצריך לוותר? ממש לא. חברת הכנסת זהבה גלאון, תודה רבה לך. תודה רבה, רינה. אנחנו יוצאים להפ...